נעמי משחקת ומסתכלת על המצלמה. עד עכשיו הסתכלת על אבא. מה קרה? דבר חדש הגיע? היי נעמי? היי נעמי? כן. מכה את הכדור כרגיל. כבר מחשבות לומדת להיות מתאגרפת. אוי! פטרי קופץ. למה הוא קופץ? את עדיין אוהבת אותו, זה לא משנה. נכון נעמי? אוי. כל פעם שמצלמים אותך את תתצ'י? זה הדבר החדש? איזה כיף לשחק, נעמי? כמובן, איך לא, חייבים להתעטש. נכון נעמי? כן? נעמי מימי. נעמיקי, נעמיקי. היי היי. מנהלת שיחה עם המצלמה. נכון נעמי? חושבת שהמצלמה תשחק איתך, אבל המצלמה לא עושה כלום חוץ מלצלם. ואבא שנמצא ליד המצלמה מדבר. נכון נעמי? פרצוף מלא התעניינות. איזה פרצוף. שלום לך, עכשיו את מסתכלת על אבא? כן, הגיע הזמן. איזה יופי. איזה חיוך קצר אך נחמד עשית. חכי חכי, אבא עוד יצלם אותך שאת מדברת, כדי שכולם ישמעו איך את עושה נעמי קטנה שזזה ומתאגרפת. זה הכיף של החיים, נכון נעמיקי? כן. יושבים כאן בשוודיה, מקשיבים לגלגלץ ונותנים מכות לצעצועים. איזה כיף, נעמי? כן. כל הכבוד. משחקים יפה ומסתכלים למצלמה. רק שלא תהיי לי דוגמנית פתאום. מה את אומרת? נפסיק את הצילום? לא, כזה חיוך, איך אפשר להפסיק צילום? וזה חיוך שאומר, אני רוצה משהו. מה את רוצה? מה זה הדבר שנעמי רוצה? כן, נעמי רוצה לזוז ולקפוץ ולרוץ. זה עוד יקרה נעמי, כי אל תדאגי. אז את תרוצי ותקפצי ותזוזי. כן. עכשיו נזוז קצת אחורה. נוכל לראות את נעמי גם עם הידיים. נעמי! ידיים מסתכלת על המצלמה. מה נעשה? ילדה כנראה רוצה להיות דוגמנית מתישהו. או מגישת טלוויזיה. נעמי אופיר מגישת חדשות ערוץ. אלוהים ידע איזה ערוץ יהיה אז. נכון נעמי? לפחות המוזיקה בגלגלץ טובה עכשיו. נזיז את פטריק? לא. כן, פטריק זז. יש. פטריק הכלב.
איזה כיף שנעמי משחקת ככה עם הצעצועים. איזה כיף לנעמי. איזה כיף לנעמיקי. נכון נעמיקי? כיף לך? טוב, עכשיו נעזוב ונשאיר את נעמי שתשחק לה, עם אבא כמובן. שמעתם את זה? היא מסכימה איתי. והיא עכשיו התחילה כבר בקרב האגרוף שלה, סיבוב 10 להיום. נראה לי שהיא עומדת לנצח את הבלון. מה אתם אומרים? טוב, 6 דקות לצילום, והגיע הזמן להפסיק. ביי ביי!